גבירותיי ורבותיי, קהל כאן באולם, במחיאות הכפיים שלכם, אני רוצה להזמין לכאן איש שינק את המוזיקה הערבית העיראקית בבית. מגיל 10 הוא עזר לאבא שלו להרכיב את כל המכשירים של הסאונד. אתמול עשינו חזרות באולפן, איך שהוא התחיל לשיר אני אמרתי לו, אתה זמר גדול לא פחות מאבא שלך זיכרונו לברכה פלפל גורג'י, שיבדל בחיים ארוכים, סהר גורג'י, בואו נקבל אותו. באולם נמצאים משפחת גורג'י, יותר מאוחר אגיד לכם מי נמצא כאן באולם. בואו נקבל אותו בחיאות כפיים, סהר. ותמרמורת אחוואני לרדת
דגה מאשקלון, זיכרונו לברכה, כולו מאמור על הדר וקום, זה בשבילו.